טוב, בסדר. אז רק ברשותכם, לפני שנתחיל, כי קצת פספסתי את החלק של המינגלינג, איזה דאטאבייסים יש לנו פה, ממש בקצרה? פוסטגרס, SQL Server, MySQL, אורקל חלילה? למה לקלל אותנו? אני התחלתי את דרכי באורקל, זה לא כזה נורא. יש פה אורקל אגב? לא. אורקל זה מה שהוביל אותי להתחיל להשתמש בקוד פתוח. הבנתי. מלפני 20 ומשהו שנה ומאז רק קוד פתוח. אני הגרסה האחרונה שלי של אורקל הייתה, אני חושב 12C, משהו כזה. אז לא, שלי הייתה 8. 8, אוקיי. מאיר, בגללכם קנו את MySQL, מאיר. בגללכם קנו את MySQL. אז זכית לראות את ההמצאות המשמעותיות. אני משתמש בפוסטגרס, שיקחו את MySQL מצדי. טוב, איזה פוסטגרס יש פה? יש פה מישהו שעדיין לא שדרג ל-13 או אפילו ל-12? אצלי זה מיקס, מ-10 עד 13. אוקיי. כן, גם אצלי. טוב, יש פה כמה פיצ'רים שהם דווקא יותר מעניינים בגרסאות, אז שזה יהיה רלוונטי, אני אציין את זה. טוב, אז חכי, אתה יכול להוציא אבל במסך שלך את הווידאו שצופים את האנשים האחרים, זה כאילו יש פה רקורסיה. האמת היא שאני עושה שייר של חלק מהמסך, וחשבתי אתה עושה שייר של כל המסך. אני לא יודע איך מורידים, אבל ככה בסדר? מעולה. טוב, אז הרצאה נקראת Unlocking the Full Potential of PostgreSQL Indexes in Django, זאת הרצאה שנתתי בג'אנגו קון האחרון של אירופה. הרצאה נחמדה. אז אני חקי בניטה, אני מפתח, אני ראש צוות פיתוח, אני מאוד שמח לעשות את ההרצאה הזאת בשפת הקודש ולא לשבור את השיניים באנגלית. אני היום מנהל פיתוח בחברת פיסנטרן, שפתחת כל מיני מוצרים בתחום של תחבורה ציבורית. המוכר שבהם אולי הוא מוצר בשם רב-קו אונליין, מי מכם שמשתמשים בתחבורה ציבורית. וזהו. אז היום אני רוצה לדבר קצת על ביצועים ועל אינדקסים בפוסטגרס בפרט, אבל לפני שנוכל לעשות את זה, אני רוצה לדבר רגע על מה זה בכלל ביצועים ועל מה אנחנו מדברים כשאנחנו מדברים על ביצועים. אז נהוג לחשוב שביצועים זה רק עניין של מהירות, לעשות דברים הרבה יותר מהר, אבל האמת היא שיש הרבה סוגים שונים של ריסורסים שאנחנו צריכים לאזן ביניהם כשאנחנו מדברים על ביצועים. יכול להיות למשל תהליכים שרצים בלילה שהם נורא כבדים ושם נרצה לתאב דווקא נושא של שימוש בזיכרון או CPU ולא בהכרח זמן, ויש תהליכים שקורים במהלך היום שהם user facing ואז נרצה שהם יהיו מאוד מהירים ולא אכפת לנו להשתמש בקצת יותר CPU וזיכרון בשבילם. אז יש פה איזשהו עניין של איזון. אז בגדול ההרצאה הזאת היא מיועדת למי שבכלל לא מבין מה הסיפור של אינדקסים, מי שקצת מכיר אינדקסים אבל לא בטוח מתי להשתמש בהם, והאנשים שמכירים אינדקסים לא עומד ומחפשים שקצת יפתיעו אותם, אז אני מקווה שיהיו גם כמה הפתעות היום. אז כדי להמחיש שימוש, מגוון של שימושים באינדקסים, אני רוצה להציג use cases שונים במערכת של URL shortener, ואני כמובן הולך להשתמש בג'אנגו. אז מי שלא מכיר URL shortener, זאת מערכת שמספקת URLים קצרים ועושה redirect לאיזשהו URL בדרך כלל ארוך יותר. URL shortener משרת שני מטרות. המטרה הראשונה זה בעצם לקצר את הטקסט, וזה רלוונטי למקומות שבהם יש מגבלה על גודל הטקסט, כמו למשל אס-אמסים, בעברית למשל, מי שלא מכיר, אס-אמס יכול להכיל 70 תווים, אם חרקת מ-70 תווים, אתה משלם על אס-אמס נוסף, אז URL גדול כמו פה יעלה לי הרבה מאוד כסף. השימוש השני והנפוץ ל-URL shortener זה בשביל אנליטיקס, אם מוצאים איזה קמפיין ורוצים לספור את כמות הקליקים, אז מקצרים את ה-URL, וככה מנהלים מעקב אחרי כמות הלחיצות והשימוש בשורט URL. ה-URL shortener זה מאוד נפוצים,
TCO, גוג GL המנוח, יש שירות דומה לסגמנט, ביטלי כמובן, וכך הלאה. אז בשביל השורט URL שלנו, אני מגדיר מודל ג'אנגו די פשוט, אני לא הולך להתעמק בו לגמרי, אבל בגדול, primary key, big auto field, key, שדה טקסטואלי מוגבל ל-20 תווים, עם אילוץ של unique, URL, URL field של ג'אנגו, תאריך שבו נוצר השורט URL ומונה של כמות ההיטס. כל פעם שנעשה רידיירקט אנחנו בעצם עושים אינקרמנט להיטס הזה, ולצורך ההדגמה טענתי מיליון שורט URLs. מיליון שורט URLs. אז זה בעצם הדאטה סט שעליו נעשה מגוון תרחישים. אז התרחיש הראשון שאנחנו רוצים ליישם בעצם במערכת של שורט URL זה לעשות ריזולב מ-key, שזה החלק הקצר ב-URL, לפול URL, זה בעצם הלחם והחמה של המערכת. אז אם אנחנו רוצים לכתוב פונקציה כזאת בפייתון עם ג'אנגו, אז אפשר לכתוב פונקציה שנראית ככה, resolve מקבלת key מסוג string, שולפת מהדאטאבייס את הנתון, אם לא נמצא מחזיר none, ואם נמצא מחזיר URL. אז לאורך כל המצגת הזאת אנחנו הולכים להסתכל קצת על SQL, במקרה הזה אנחנו משתמשים בגט, למי שמכיר קצת ג'אנגו, אז קצת יותר קשה לראות את הקווירי. במקרה הזה, משהו מאוד שימושי זה להוסיף לוגר דיבאג לג'אנגו DB backends, ואז הוא מדפיס את ה-URL. אז אם אנחנו מפעילים את הפונקציה הזאת על key כזה, זאת בעצם השאילתה שג'אנגו מבצע מאחורי הקלעים, הוא בעצם שולף את כל השדות מטבלת השורט URL, איפה שהקי שווה לערך שעבר. מה שמעניין אותנו עכשיו ובהמשך, זה איך פוסטגרס בעצם מבצע את השאילתה הזאת, אנחנו רוצים לראות את ה-execution plan, בשביל זה אנחנו משתמשים בפקודה explain, עם השאילתה שג'אנגו יצר עבורנו, ואנחנו מקבלים את ה-execution plan. בדוגמה הזאת, בשביל לעשות resolve ל-key, ה-key הוא unique, יש index unique constraint על השדה, ורואים שפוסטגרס עשה index scan באמצעות ה-index הזה, וחיפש את ה-key שהעברנו לו. יפה, אז כדי להבין איך B3 index עובד, וקצת על הווריאציות של B3 index, בואו נדבר רגע על איך בעצם הוא נראה מאחורי הקלעים. אז B3, נאמר, יש לנו את הערכים האלה, 1-9, אז B3 כשמו כן הוא בעצם ממודל בצורה של עץ, יש לנו את הרוט ואת הליף בלוקס, יכולות להיות כמה רמות לעץ, אבל בדרך כלל זה לא הרבה יותר מדי, אז האינדקס בנוי בצורה כזאת, שברוט יש לנו בעצם את הכניסות, במקרה הזה כל מה שקטן מ-3, הולך לליף בלוק השמאלי, כל מה שבין 3-7 לאמצעי, וכל מה שגדול מ-7 לליף בלוק הימני ביותר. כשאנחנו מחפשים ב-B3, אנחנו בעצם עושים תהליך דומה, למשל, חפש את הערך 5, בין 3-7, הולכים לליף בלוק המרכזי, סורקים את הליף בלוקס, מגיעים לערך, הליף בלוק הזה מכיל את הערך ואיזשהו מצביע לשדה, במקרה של יוניק אינדקס, ברגע שמצאנו התאמה אפשר לעצור, אם האינדקס הוא לא יוניקי, ממשיכים לסרוק עד שמגיעים לערך שונה, וככה עובד B3 אינדקס. אז אם אני חוזר רגע לשאילתה, ואני מסתכל עליה בעיניים קצת יותר ביקורתיות, אז ג'אנגו בעצם ג'ינרט לנו איזושהי פקודת SQL ששולפת את כל השדות מהטבלה, עבור שורה שהקי הוא הטקסט הזה, אבל אנחנו בעצם לא צריכים את כל השורות, אנחנו רק צריכים את ה-URL. אז תמיד זה רעיון טוב לשלוף רק את מה שבאמת צריכים, אז אפשר לשנות את הפונקציה כך שתשלוף רק את ה-URL. התוספת לפונקציה היא בעצם ההוספה של values list URL עם flat true כדי להחזיר רק את הערך, ועכשיו הפונקציה שלנו מחזירה optional str, ואם עוד פעם נריץ את הפונקציה ונראה מה השאילתה של פוסטגרס שג'אנגו מייצר עבורנו עכשיו, אפשר לראות שהוא באמת שולף רק את ה-URL עבור הקי הזה.
אם נוציא את ה-execution plan עבור השאילתה הזאת, זה בעצם נראה אותו דבר, index scan על האינדקס היוניקי שיש לנו על השדה, key, אוקיי? זהו. כמובן שברגע שהוא מוצא את הערך בתוך ה-leaf block, הוא לוקח את המצביע לשורה והולך לדיסק לשלוף את השורה, ומשם מחזיר את הערך של ה-URL. אז פה נכנס לתמונה בעצם סוג ורסיה מסוימת של B3 indexes שקיבלו תמיכה בג'אנגו בגרסה 3.2, שזאת הגרסה האחרונה, ואינקלוסיב אינדקס הוא בעצם שימושי כשיש שדות ששולפים אותם הרבה פעמים ביחד. אז באמצעות אינקלוסיב אינדקס אנחנו יכולים בעצם להוסיף את הקלוז הזה שנקרא include URL. אנחנו בעצם זה אותו unique constraint על השדה key, רק שהפעם ה-index כולל גם את ה-URL, אבל הוא לא מאנדex אותו, אוקיי? זה לא כמו index composite או index על כמה שדות שה-index מקונן בכמה רמות. במקרה הזה אנחנו מאנדexים את ה-key, פשוט ב-leaf block בנוסף ל-key אנחנו מחזיקים גם את ה-URL. כדי להבין בדיוק איך זה בא לידי ביטוי, אנחנו בעצם יוצרים את ה-index וחוזרים ומפיקים את ה-execution plan של השאילתה, ואפשר לראות הפעם שה-execution plan קצת שונה, הפעם אנחנו רואים index only scan, זאת אומרת, Postgres סרק את ה-index, ברגע שהוא מצא את ה-key, הוא לא היה צריך לגשת לטבלה כדי לשלוף את ה-URL, ה-URL כבר היה כלול בתוך ה-leaf block. זה מה שנקרא inclusive index. ואפשר לזהות שימוש ב... טוב, האמת היא שאינדקס אונלי סקן זה די מסביר את עצמו. אז אינקלוסיב אינדקסס ידועים גם בשם קאברינג אינדקסס. חשוב לציין שהם הופכים את האינדקס לגדול יותר, כי הם בעצם מחזיקים ערכים בליפס. חלקכם אולי מכירים פיצ'רים דומים מדאטאבייסים אחרים שנקראים אינדקס אורגנייז טייבלס. אני חושב ש... אני ראיתי כל מיני מקרים שבהם inclusive indexes הפכו שאילתות על טבלאות מאוד מאוד גדולות ליותר יעילות. אני חושב גם שקנדידטים טובים ל-inclusive indexes שאתם, אם יש לכם במקרה composite indexes על הרבה שדות שהם לא באמת, זאת אומרת שהשדות נוספו לאינדקס רק כדי לאפשר index only scan, אז אפשר להקטין טיפה את האינדקס על ידי שימוש ב-include, במקום בקומפוזיט. אני לא משתמש בזה הרבה באופן אישי, אבל זה פיצ'ר נחמד. פשוט מרגיש לי קצת, חכי, כמו, כאילו, אובר-אופטימיזציה, כאילו אני לא מתקשה קצת להבין מתי זה, מתי כדאי להשתמש בזה. תראה, במקרה הזה, אם הטבלה שלך היא מאוד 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 גדולה, שוב, אני ראיתי מקרים שבהם ה-inclusive index באמת שיפר את הביצועים, אבל כמו שאמרתי, אני באופן אישי לא משתמש בו הרבה, גם לא על טבלאות מאוד גדולות, כי בסוף, אם אתה שולף פריט מידע בודד, אז הקריאה מהדיסק היא לא כל כך משמעותית. אני חושב שאולי אם יש לך שימוש ב-inclusive index שחוסך לך שליפה של הרבה נתונים מהדיסק, מהטבלה, אז זה יכול להיות משמעותי. יש לנו עוד הרבה אינדקסים אחרים פה, לפי דעתי יותר מעניינים קצת, אבל אתה יודע, מתחילים לאט ולאט לאט מגבירים. טוב, אז התרחיש השני שאני רוצה לדבר עליו זה למצוא שורט URLים שלא בשימוש. אני מזכיר, יש לנו איזשהו שדה שנקרא hits, שמונה את כמות, את מספר הפעמים שלחצו על ה... שורט URL, ואנחנו רוצים לחפש את השורט URLים שלא משתמשים בהם. אז אנחנו כותבים פונקציה שנקראת find unused keys, היא לא מקבלת כלום ומחזירה query set של שורט URL. הפונקציה היא מאוד פשוטה, היא פשוט מחפשת שורט URL שההיט שווה 0. אני חושב שהדבר הכי מגניב בשקף הזה, שבאחת הגרסאות האחרונות של ג'אנגו, אני לא זוכר בדיוק איזה, אפשר להשתמש בquery set בשביל type annotations, אז מי שפעם עשה שימוש ב-Iterable, אפשר פשוט להשתמש ב-Query Set, נחמד מאוד. לא זוכר באיזה גרסה זה, אבל באחת הגרסאות האחרונות. אז Find Unused Keys מסנן hit שווה 0.
פעם נוספת, אנחנו רוצים להפיק את ה... לצפות בעצם בשאילתה שג'אנגו מג'נרט עבורנו, מכיוון שזה לא מחזיר אובייקט אל הקווירי סט, אפשר להשתמש בנקודה קווירי ולהדפיס את התוצאה, זאת השאילתה, שוב פעם שולף את כל השדות ומסנן על היט שווה 0. עוד פיצ'ר נחמד שהתווסף באחת הגרסאות האחרונות של ג'אנגו, אפשר לעשות explain על query set ובעצם לקבל את ה-execution plan. אז אם אנחנו משתמשים ב-explain על query set שאנחנו מפיקים מהפונקציה, אפשר לראות שפוסטגרס סרק את כל הטבלה, זה בעצם sequential scan. אפשר גם לראות את כמות השורות שהוא ניפה, וסך הכל זה ה-execution time, אוקיי? אם אנחנו רוצים לנסות ולהאיץ את השאילתה הזאת, הדבר הטריוויאלי שאתם יכולים לעשות זה להוסיף אינדקס על השדה, היטס, במקרה הזה באמצעות DB index true על השדה, ג'נרטים מיגרציות ועושים apply למיגרציות, ומריצים בעצם את ה... מפיקים פעם נוספת execution plan, ואפשר באמת לראות שבאינדקס נעשה שימוש, האינדקס על השדה היט נעשה בו שימוש, והרבה מפתחים ו-DBA'ים היו עוצרים בנקודה הזאת ואומרים שהם סיימו, אבל אני מזכיר, אמרנו שביצועים זה יותר מרק מהירות, יש פה גם ריסורסים אחרים שצריך להתחשב בהם, אז אני רוצה להכניס למשוואה שיקול נוסף, וזה בעצם הגודל של האינדקס. אם אנחנו מסתכלים על הגודל של האינדקס, על ההיטס, אנחנו רואים שהגודל הוא כמעט 7 מגה-בייט, שזה, אפשר להגיד שבמונחים של גודל הטבלה זה יחסית גדול, וכמובן שככל שהטבלה גדלה, אז גם האינדקס גדל יחד איתה. אז בוא ניקח רגע צעד אחורה ונחשוב מה אנחנו יודעים על אותם שורט URL'ים שלא נעשה בהם שימוש. אז קודם כל, ברוב השורט URL'ים נעשה שימוש, אוקיי? גם אם זה... ברמה אינטואיטיבית, ברגע שמישהו מייצר שורט URL, בדרך כלל הוא פשוט לוחץ עליו, וגם בדרך כלל מייצרים שורט URL'ים ומקדמים אותם, אז יש עניין בלחוץ עליהם. משמע, יש מעט מאוד שורט URL'ים בהם ה-X שווה 0, ובמקרה שלנו, התרחיש שאנחנו מתארים, אכפת לנו רק מאותם URL'ים שלא נעשה בהם שימוש. זאת אומרת, אין לי שאילתות על... תן לי את כל השורט URL'ים שלחצו עליהם יותר מ-100 פעמים, או בדיוק 50 פעמים. אכפת לי רק משורט URL'ים שההיט שווה 0. פה נכנס סוג חדש, סוג נוסף של אינדקס, סופר שימושי, שנקרא פרשל אינדקס. זה בעצם סוג אינדקס שמאפשר לך להוסיף פרדיקט לאינדקס, ולאנדקס רק את החלק הרלוונטי בטבלה. אז אם אנחנו רוצים לבצע את ההתאמה לאינדקס שלנו, אנחנו בעצם מסירים את ה-DB אינדקס מ-Hits, ובמקום זה יוצרים אינדקס רגיל, לא יוניק או משהו, על השדה Hits, ומוסיפים לו condition. במקרה הזה אנחנו בעצם רוצים לייצר אינדקס על השדה Hits, רק כאשר Hits שווה 0. ואם אנחנו מפיקים פעם נוספת את ה-execution plan, אנחנו יכולים לראות שהאינדקס, שבאינדקס נעשה שימוש. אוקיי? אבל זה לא היה האישו. אני מזכיר, האינדקס הקודם היה 7 מגה בייט, והפרשל אינדקס הוא 88 קילו בייט. זה הבדל משמעותי. יש פה הבדל של 99% בגודל של האינדקס, ואני מזכיר, ככל שהטבלה גדלה, גם האינדקס גדל. ולכן, פרשל אינדקס יכול להיות מאוד מאוד שימושי. אני מצאתי באופן אישי אפשר לומר אפילו שלאחרונה גיליתי אחרי שנים של עבודה באורקל שפוסטגרס מאנדקס נלס, משהו שאורקל למשל לא עושה. וברגע שגיליתי את זה מאוד מפתיע, אז גיליתי שהרבה מהאינדקסים שלי על שדות שהם נלבול יכולים להיות מאוד מאוד קטנים, אני פשוט מחריג את הנלים. ולא היה לי שימוש בערכים שהם נל, אז הצלחנו לחסוך ככה הרבה מאוד מקום בדאטאבייס, אתם יכולים לקרוא את הכתבה הזאתי. עוד קנדידט טוב ל-unused indexes זה foreign keys, כי ג'אנגו מייצר על foreign keys אינדקסים, ואם יש לך nullable foreign key, אז יכול מאוד להיות שאתה יכול ככה לחסוך קצת מהגודל של האינדקס באמצעות partial index. נעבור על לסוג הבא של האינדקס ולתרחיש הבא. אז התרחיש הבא שלנו זה לחפש URL'ים לפי דומיין, אוקיי?
אז אני מזכיר, short URL מצביע על long URL, ואני רוצה לחפש את כל ה-long URLים לדומיין מסוים, נגיד, תן לי את כל ה-short URLים שמצביעים לאתר של רב-קו אונליין COIL. אז אנחנו כותבים פונקציה שנקראת get for domain, היא מקבלת את הדומיין ומחזירה query set של short URLs. אנחנו משתמשים כאן ב-custom function של Django, בשביל להשתמש בסאבסטרינג עם איזשהו רג'קס ששולף החוצה את החלק של הדומיין מתוך ה-short URL, ועם הפונקציה הזאת אנחנו בעצם יכולים לשלוח דומיין ולקבל את כל ה-short URLים לדומיין. ככה נראית השאילתה, זה האקספרשן שג'אנגו מג'נרט עבורנו פה למטה, וכך נראית ה-execution plan. אפשר לראות מה-execution plan שפוסטגרס עושה sequential scan על הטבלה, זאת אומרת full table scan, ומפעיל את הרג'קס על כולם. השאילתה הזאת יחסית כבדה, כי ככה זה עם רג'קס, בערך 3 שניות, ומעט מאוד תוצאות. ופה נכנס לתמונה פיצ'ר נוסף שנקרא function-based index. זה סוג אינדקס שהתאפשר גם בג'אנגו 3.2, והוא בעצם מאפשר להגדיר ביטרי אינדקס על אקספרשן. אז אם אנחנו רוצים לעשות שימוש ב-function-based index, אנחנו יכולים בעצם לקחת אותו האקספרשן שהשתמשנו בו בשאילתה, ופשוט לאנדקס אותו. אם מקודם היה לנו פה רשימה של fields, נגיד URL, אז עכשיו אפשר פשוט לשלוח איזשהו expression, ועכשיו האינדקס הזה הוא על האקספרשן. אם נפיק עוד פעם execution plan, אפשר לראות שפוסטגרס משתמש בפונקשן בייסט אינדקס שלנו על הדומיין, והשאילתה עכשיו הרבה יותר מהירה, אוקיי? פי 60 יותר מהירה, עד כדי כך יותר מהירה. אז כמה מחשבות על פונקשן בייסט אינדקס? אם להיות כנה, אני חושב שפונקשן בייסט אינדקס הוא יותר סימפטום מאשר פתרון. אני מצאתי שבהרבה מקרים עדיף לעשות איזושהי נורמליזציה לנתונים. אם למשל אתם עובדים איזשהו מוצר מדף שעושה הרבה שאילתות על יוזרניים או על אימייל וזה לא מנורמל בדאטאבייס ואתם רוצים לעשות lower למשל, אז function based index יכול להיות אחלה. אבל אם יש לכם את האפשרות למשל לנרמל את הנתונים לפני הכנסה לדאטאבייס, אז עדיף לחסוך את ה-function based index. אבל עכשיו אתם יודעים שהוא קיים, אתם יכולים להשתמש בו. טוב, פה זה מתחיל להיות קצת מעניין, כי אנחנו טיפה עצים על הסכמת של הויטרי. אתם רוצים שאלה? כן, על ה-function based index. בדוגמה הקלאס של ה-username, אז מצד אחד, הרבה פעמים אתה רוצה לנרמל באמת, להשאיר את ה... לדאוג שה-username מההתחלה יהיה lower. ומצד שני, אתה הרבה פעמים צריך לשמור את היוזרנאים כמו שהיוזרנאים, כמו שהמשתמש הכניס אותו, כי כשאתה מציג אותו, ואם הוא דווקא כתב עם אותיות גדולות, אתה רוצה לשמור על זה. אז יש לך את האפשרות האחת באמת לעשות את האינדקס הפונקציונלי, והאפשרות השנייה היא באמת לשמור שני שדות, אחד מנורמל ואחד המקורי. נכון. ומה נשמע לך עדיף מהשיקולים של... באמת של ביצועים. תראה, כמו כל שאלה בפיתוח, התשובה היא תמיד זה תלוי, נורא תלוי ב-use case, נורא תלוי ברמת היכולת שלך להשפיע על המערכת. אני לא יודע אם הדוגמה של ה-username היא לגמרי מתאימה פה, כי למשל גם Django מעביר איזושהי נורמליזציה על ה-username לפני שהוא מכניס אותה לדאטאבייס, בדיוק מהסיבה הזאת אגב. גם מיילים עוברים איזושהי נורמליזציה, הרי אם הכנסתי חקי עם H גדולה או קטנה, זה אותו מייל, אין לזה משמעות. אני חושב שיש יתרונות לכאן ולכאן, גם להחזיק ערך מחושב זה לא אידיאלי. שוב, זה ממש תלוי ב-use case. אין לי תשובה יותר טובה מזה. אני בדרך כלל נמנע, אני יכול להגיד שאני חושב שאני יכול לספור על אצבע אחת את מספר ה-function-based indexes שיש לי בדאטאבייס. יחד עם סינונים וטריגרים, זה פשוט קוד סמלס, אני לא... זו דעתי. אני מציג את זה כי זה פיצ'ר מגניב, אבל אני ממליץ להימנע. אולי אני אזכיר משהו דווקא מעניין של ההבדלים בין פוסטגרס לאורקל בהקשר הזה בסוף, אם יישאר לנו קצת זמן.
בסדר, נתקדם? אוקיי, אני אתקדם. אז התרחיש הבא שאני רוצה להציג זה reverse lookup. אם עד עכשיו עשינו resolve מהקי ל-URL, עכשיו רוצים לעשות את הדרך ההפוכה ולמצוא את כל הקיז שמצביעים ל-URL מסוים. הפונקציה reverse lookup מקבלת URL, מחזירה query string של short URLs, מאוד פשוט, פילטר על ה-URL. דוגמה לאיך נראית איך נראית השאילתה שג'אנגו מייצר עבורנו, פשוט צינון ל-URL, שליפה של כל השדות. אם אנחנו מסתכלים על ה-execution plan, אפשר לראות שפוסטגרס עושה full table scan, sequential scan על הטבלה, 105 מילי שניות. אם יש לנו טבלה מאוד גדולה ומשתמשים בשאילתה הזאת הרבה ומעוניינים באמת לשפר את הביצועים, אז הכי טריוויאלי זה ללכת וליצור ביטרי אינדיקס על השדה של ה-URL, אפשר לעשות את זה בצורה הזאת, או להגדיר DB אינדיקס על השדה URL, ואגב זה לא מדויק, יש פה איזה עניין ספציפית בג'אנגו, למה קורה שמייצרים שדה, שמשתמשים ב-DB אינדיקס על שדה טקסט, הוא בדרך כלל מייצר אינדקסים, ורקר אופס ופוסטגרס למי שמכיר, וזה אינדקסים שהם יכולים להיות מאוד גדולים. אז אם יש לכם DB אינדקס טרו על שדות טקסטואליים, אני ממליץ לכם להסתכל על האינדקסים ולוודא שבאמת זה מה שהתכוונתם. כשהשדה הוא טקסטואלי, הוורקר אופס בעצם מאפשר חיפוש עם ויילד קארד. אז אם אין לכם שימוש לשאילתות עם ויילד קארד, הכוונה היא לייק משהו, אז עדיף לכם ליצור אינדקסים בצורה הזאת ולא להשתמש ב-DB אינדקס שווה true. סתם טיפ ככה במקרה שנזכרתי תוך כדי. טוב, אז אם מסתכלים על ה-execution plan עם האינדקס של הביטרי, אפשר לראות שנעשה שימוש באינדקס, אינדקס כן באמצעות האינדקס שיצרנו, לטבלה short URL עם הפרדיקה, והשאילתה הרבה יותר מהירה. אני מניח שכבר הבנתם שתמיד אפשר קצת יותר טוב, אז אם אנחנו מסתכלים על הגודל של האינדקס, הגודל של האינדקס, הביטרי על השדה URL, אז הגודל של האינדקס הוא 47 מגבייט, במונחים של הגודל של הטבלה זה המון, זה 47 מגבייט, זה כמעט חצי מהגודל של הטבלה. אני מזכיר, בביטרי אינדקס הערכים ממש שמורים בליף בלוק, זאת אומרת שאם ה-URL יכול להיות מאוד מאוד גדול, זה גם מנפח מאוד את האינדקס. אז אם ניקח רגע צעד אחורה ונסכם את מה שאנחנו בעצם יודעים על ה-URL, אנחנו יודעים ש-URL הוא לא יוניקי, אין לנו שום אילוץ, אין לנו שום דבר במערכת שמונע בעצם ליצור כמה short URLים שמצביעים לאותו URL, אין שום מניעה כזאת, אבל אנחנו יודעים שבאופן טבעי, יש לנו מיליון URLים, אבל הם לא חוזרים על עצמם כל כך הרבה. זאת אומרת, הוא כמעט יוניקי. אוקיי? פה נכנס פיצ'ר די מגניב, שנקרא אש אינדקס. יש לו סיפור די מעניין, נדבר על זה עוד רגע, אבל כדי להבין איך אש אינדקס עובד, זה בעצם כבר לא ביטרי, זה לא נראה כמו עץ, זה אש אינדקס. אז כדי להבין איך הש אינדקס עובד, נעשה דוגמה קטנה, נאמר שיש לנו את הערכים A, B, C ו-D, פוסטגרס כולל פונקציות השונות לטייפים שונים, אפשר לראות למטה, על טקסט, על צ'אר, על הרי, על ג'ייסון בי, על טיימסטם, במקרה הזה יש לנו צ'אר, אז הפונקציה הש צ'אר מחזירה לנו את ההש ואליו של כל אחד מהערכים, כדי לחלק את הערכים לבקטים, פשוט עושים מודולו על מספר הבקטים, במקרה הזה יש לנו שתי בקטים, אז מוד 2, ואנחנו יכולים להרכיב את האינדקס, ככה נראה הש אינדקס, בקט ופוינטרים לשורות. כדי לחפש בהש אינדקס, אנחנו מבצעים בעצם את התהליך ההפוך, למשל, הערך B, מפעילים עליו את הפונקציית הש, מודולו מספר הבקטים, מקבלים את הבקט שבו הוא נמצא, סורקים את הבקט ומוצאים את השורה. חשוב לציין שבהש אינדקס פוסטגרס עושה את רוב העבודה בשבילכם, לא ממש צריך להגדיר את מספר הבקטים, לא צריך לדאוג מכל הדברים האלה. יש לו יש לו כמובן כל מיני דברים מאוד מתוחכמים ומתקדמים שאפשר לראות בסורס קוד, כדי לדאוג להתפלגות אחידה בין הבקטים וניצול מיטבי, וגם כמובן אלגוריתם שמטפל בקוליז'ן וכך הלאה.
אז כדי ליצור הש אינדקס בג'אנגו, צריך להביא את ההש אינדקס מתוך המודול של הקונטריב. זה אומר שזה לא זמין לכל הדאטאבייסים, אלא רק לפוסטגרס. וכמו שהשתמשנו באינדקס מקודם, אז סינטקס די דומה. אנחנו מייצרים הש אינדקס על השדה URL. אם אנחנו מריצים פעם נוספת את השאילתה ומפיקים אקזיקיושן פלן, אפשר לראות שפוסטגרס השתמש בהש אינדקס שלנו, והזמן היה יחסית קצר, אפילו יותר קצר, אבל זה לא מה שהיה אישו. האישו יותר מעניין פה זה שהאינדקס עכשיו יותר קטן. זאת אומרת, הביטרי שלנו היה 47 מגה בייט, וההש אינדקס הוא רק 32 מגה בייט, שזה 30% קטן יותר. הסיבה שזה קורה היא שההש אינדקס לא מחזיק את הערכים באותה צורה שבה הביטרי מחזיק אותם, ולכן אחד היתרונות של ההש אינדקס, שהוא בעצם לא מושפע מהגודל של הערכים שהוא מאנדקס, כי הוא בעצם מאנדקס השים. אז הש אינדקס יכול להיות יותר קטן מביטרי, והאמת שבהרבה מהמקרים הוא יותר קטן מביטרי. הוא אידיאלי כשהערכים הם כמעט יוניקים, אם יש הרבה חזרות אז הש אינדקס לא יהיה כל כך יעיל, כי בעצם הרבה ערכים דומים יתמפו לאותו בקט, ואז פשוט נחפש בתוך הבקט, ויהיה לנו הרבה overflow buckets, והיתרון העיקרי שלו זה שהוא בעצם לא מושפע מהערכים, מהגודל של הערכים, זה הופך אותו לא מאוד שימושי, כמו במקרה למשל של ה-URL, שזה טקסט שיכול להיות יחסית ארוך. דוגמאות נוספות שאני יכול לחשוב עליהן זה סיסמאות, מיילים, יוזרניימס, טוקנים, אוף טוקן, אקסס טוקן, איזה סוג של טוקן שיש לכם. אם יש לכם למשל ממש השים של דברים שאתם רוצים לפעמים לעשות חיפוש, אם קיים לכם ערך בדאטאבייס, אז הש אינדקס הוא אידיאלי. וזהו, הסיפור המעניין של ההש אינדקס זה שלפני גרסה פוסטגרס 10 ממש הייתה זרה ענקית בתיעוד שלא להשתמש בו, ואני חושב שהרבה מפתחים זה קצת הרתיע, ולכן הם קצת חוששים מההש אינדקס, אבל הרבה מהדברים שם השתנו ומומשו מחדש, והוא לחלוטין פרודקשן רדי. אם זה מעניין אתכם, יש פה איזו כתבה שכתבתי. אני כן רוצה להראות גרף אחד דווקא די מעניין. מה שאתם רואים פה בגרף זה בעצם השוואה בין ביטרי והאש אינדקס על השדה של הקי וה-URL. אז השדות האלה הם שתיהם כמעט יוניקים, URL הוא גדול וקי הוא קטן. אפשר לראות את שני הפסים התחתונים, שזה בעצם האינדקסים של ההאש. אז אפשר לראות שבאופן קונסיסטנטי הם יותר קטנים מהביטרי, אוקיי? ואפשר גם לראות שהם באמת לא מושפעים מהגודל של השדה. URL הוא ארוך כי הוא קצר, אבל הגודל מושפע אך ורק מכמות הערכים שמאונדקסים. אפשר לראות שהביטרי אינדקס למשל, האדום זה הביטרי על ה-URL, ואפשר לראות שהוא יותר גדול מביטרי על הקי. זאת אומרת שהביטרי כן מושפע מהגודל של הערך שהוא מאנדקס. אפשר לראות גם שלאורך כל הדרך הם יותר גדולים מהש. אני כן אציין בהקשר הזה את מה שנקרא ביטרי דידופליקיישן שהוסיפו בפוסטגרס 13, שבעצם מקטין את הגודל של הביטרי עבור ערכים שחוזרים על עצמם. זה כן יכול להשפיע קצת בהשוואה בין הגדלים בגרסאות 13 והלאה, אבל פה מדובר בערכים שהם כמעט יוניקים, לכן לדידופליקיישן אין הרבה משמעות. אז סופר מעניין, ואם אתם לא מכירים את ההש אינדקס, ממליץ בחום לתת לו צ'אנס. כן חשוב לציין שיש לו כמה restrictions בגלל שהוא לא מכיל את הערך, אז קודם כל הוא לא יכול לאכוף unique constraint ואי אפשר לאנדקס כמה ערכים, אי אפשר להשתמש בו לטובת sorting or range searches, ויש לו עוד כל מיני מגבלות כאלה קטנות שצריך להכיר, אבל אם באמת אין לכם צורך בדברים האלה, אז בהחלט שווה לבדוק את הנושא. טוב, לא נשאר לי הרבה זמן, אבל כן נשאר לי תרחיש אחרון עם אחד האינדקסים האהובים עליי. אחד האינדקסים האהובים עליי בתקופתי, בתור DBA של אורקל, היה ביטמאפ, ואז עברתי לפוסטגרס ולא היה יותר ביטמאפ. אז אני התנחמתי בידיים של סוג אינדקס אחר, שאני הולך להציג לכם עכשיו. אז התרחיש האחרון זה בעצם למצוא URLים חדשים, URLים שנוצרו לאחרונה.
אז הפונקציה יכולה להיראות ככה, get created sense, מקבל איזשהו תאריך ומחזיר query set של short URLs. הפונקציה פשוט מחזירה את כל ה-URLים שנוצרו החל מהתאריך הזה. ככה נראית השאילתה, אוקיי? ככה נראית השאילתה, פשוט צינון כל ה-URLים שנוצרו החל מתאריך מסוים, וכך נראית, כך נראה ה-execution plan. במקרה הזה אין לנו שום אינדקס, אז פשוט sequential scan על הטבלה, full table scan, וזהו. כמו מקודם, רוצים לטייב, מייצרים DB אינדקס, מייצרים B3 אינדקס על השדה, מג'נרטים מיגרציות, מפעילים את המיגרציות, מייצרים פעם נוספת execution plan, ואפשר לראות שפוסטגרס משתמש באינדקס, כנראה שמדובר בטווח קצר מספיק כדי להצדיק שימוש באינדקס, ואפשר לראות שהזמן ירד פלאים, וכמו מקודם, זמן זה לא השיקול היחידי, אז בואו נסתכל רגע על הגודל של האינדקס, במקרה הזה הביטרי על הקריאטד הוא 21 מגבייט, שזה בערך 20% מהגודל של הטבלה, והאם אפשר למצוא אינדקס שהוא קצת יותר טוב עבור היוסקס הספציפי הזה. אז מה אנחנו יודעים בעצם על תאריך היצירה? וזה חשוב. תאריך היצירה נקבע כשהשורה נוצרת, לזמן הנוכחי בעצם, ולכן יש לו, הוא בעצם באופן טבעי עולה, זה קשה קצת בעברית, אבל יש איזושהי קורלציה גבוהה בין הסדר של הנתונים בטבלה לסדר שבו הם שמורים על הדיסק, כי הטבלה היא כל הזמן appended, אז אפשר לומר שהם אפילו ממוינים על הדיסק. אז לערכים עם correlation גבוה, יש סוג די מגניב של אינדקס בפוסטגרס שנקרא block range index, או בקיצור brin. אז כדי להבין מה זה אינדקס brin, בואו נייצר אינדקס brin. אז נאמר שיש לנו תערכים 1 עד 9, אוקיי? כל אחד מהם בפייג' אחד של הטבלה. מה שהברין עושה הוא בעצם מחלק את הערכים האלה לקבוצות של 3 pages סמוכים, adjacent pages. אז 1, 2, 3 זה קבוצה אחת, 4, 5, 6 ו-7, 8, 9. ואז בכל קבוצה הוא בעצם שומר את המינימום ואת המקסימום. אוקיי? אז את הקבוצה הזאת, 1, 2, 3, בעצם מקצרים ל-1 עד 3, רק את הטווח. כמובן שבמציאות יש פה מיליוני ערכים. וכך נראה האינדקס של הברין. אם אנחנו רוצים למשל לחפש את השדה, את הערך 5 באמצעות הברין אינדקס שיצרנו, אז אנחנו מסתכלים על הטווח הראשון, האם 5 בין 1 ל-3? בוודאות לא. האם הערך 5 בין 4 ל-6? שימו לב, התשובה היא לא כן, התשובה היא יכול להיות. זאת אומרת, הוא יכול להיות בטווח הזה, והאם הוא בטווח 7-9? בוודאות לא. זאת אומרת שבאמצעות האינדקס, הברין הזה, הצלחנו לצמצם את החיפוש, לבלוקים 4 עד 6, אוקיי? עכשיו כדי להבין את ההשפעה של הקורלציה על האטרקטיביות של ברין אינדקס, בואו נעשה את אותו הדבר, רק שהפעם הערכים לא יהיו ממוינים על הדיסק בצורה יפה, כמו שעשינו מקודם 1 עד 9, אלא הם all over the place, זאת אומרת 2, 9, 5, 1, אוקיי? ונעשה את אותה פעולה, נחלק את הערכים לטווחים, 2, 9, 5, 1, 4, 7, 3, 8, 6, זה פשוט זה לזה. ועבור כל אחד מהטווחים האלה, סליחה, עבור כל אחת מהקבוצות, אני שומר את המינימום ואת המקסימום, את הריינג'. אם אנחנו מחפשים עוד פעם את הערך 5, אז התמונה נראית קצת שונה. אז בטווח שבין 2 ל-9, 5 יכול להימצא. בטווח שבין 1 ל-7, גם 5 יכול להימצא, וגם בטווח שבין 3 עד 8, 5 יכול להימצא. זאת אומרת, במקרה הזה, האינדקס לחלוטין, לחלוטין חסר תועלת. אז במקרה שלנו אמרנו שה-created debt נוצר בעת היצירה, ולכן יש לו איזושהי קורלציה טבעית עם הסדר שבו הנתונים שמורים על הדיסק. וכמו מקודם עם ההאש אינדקס, גם פה אנחנו מייבאים את הברין אינדקס מתוך הקונטריב, ומייצרים את האינדקס בצורה הזאת. תכף נדבר על הפייג'ס ברנג'.
אז אנחנו מייצרים אינדקס על שדה created at מסוג ברין, ואנחנו מפיקים עוד פעם execution plan, ואפשר לראות שפוסטגרס משתמש בברין אינדקס שיצרנו, אז נעשה שימוש באינדקס, השאילתה קצת יותר קצרה, אבל זה לא היה אישו, אני מזכיר, האינדקס מקודם היה 21 מגבייט, והברין שוקל 248 קילובייט, שזה הבדל משמעותי. שימו לב, אם יש לכם טבלאות ענקיות, בעיקר כאלה טבלאות של Data Warehouse, אולי, לא יודע איך קוראים לזה היום, אבל Data Warehouse, טבלאות מאוד גדולות, ואתם צריכים המון המון אינדקסים, זה יכול להתנפח מאוד מאוד מהר, אז אם יש איזושהי קורלציה טובה של הנתונים, אפשר להשתמש בברין אינדקס. במקרה הזה, קטן ב-99%. רציתי להגיד משהו על pages per range. בדוגמאות שעשינו מקודם, ה-pages per range היה 3. זאת אומרת, לקחנו 3 פייג'ים סמוכים ואספנו אותם לקבוצה. ככל שה-pages per range, ככל שמספר הבלוקים, ה-pages הסמוכים שאנחנו אוספים ביחד לקבוצה הוא קטן יותר, האינדקס יהיה יותר מדויק אבל יותר גדול. ככל שמספר הפייג'ס פר אינץ' גדול יותר, האינדקס יהיה יותר קטן בגודל, אבל פחות מדויק. אחת הדרכים לטייב את המספר הזה, זה לקחת בעצם שאילתה נפוצה על איזשהו טווח נתונים ריזנבול, בדרך כלל זה הטווח נתונים המינימלי שמריצים עליו שאילתה, נגיד יום, ואז מסתכלים על, מחפשים בעצם את השורה שנקראת rows removed by index recheck. מה שזה אומר, זה מהסריקה של האינדקס הזה, הוא מצא x שורות, ואחרי שהוא ניגש לטבלה, והפעיל בעצם את התנאי פעם נוספת, על כל השורות שהוא מצא בטווח, הוא ניפה 275 שורות. אז אם כמות השורות שהוא מנפה, אחרי בדיקה חוזרת, של השדות הוא מאוד מאוד גבוה, יכול להיות שהפייג'ס פריינג שלכם גבוה מדי, ואתם רוצים קצת להקטין אותו. אם המספר הזה הוא מאוד קטן, אפשר טיפה להגדיל את הפייג'ס פריינג, הדיפולט אגב הוא 128, אני באופן אישי כמעט תמיד משתמש בערכים מאוד מאוד קטנים, כי התוספת לגודל של האינדקס היא בדרך כלל זניחה מאוד, ביחס לשיפור הביצועים שאתה מקבל מאינדקס יותר מדויק, זה חוסך המון היום. אז אם נסכם את הברין אינדקס, אז הוא כמובן אידיאלי כשהנתונים עם קורלציה גבוהה, אפשר למצוא נתונים כאלה עם שדות עם קורלציה גבוהה, פוסטגרס מתחזק את הסטטיסטיקה הזאת, זה אחד מהדרכים שבהם הוא מחליט על האטרקטיביות של שימוש באינדקס, זה נמצא ב-PG Stats Correlation, מוזמנים לבדוק. אני מצאתי שבג'אנגו ספציפית, שדות שבהם משתמשים ב-AutoNow ו-AutoNow-Ed, הם בדרך כלל קנדידטים טובים, כי אלה שדות שמאוכלסים בזמן הנוכחי, ויש להם קורלציה טבעית. ודיברנו על adjust pages for range כדי למצוא את הרנג' המינימלי, המלצה שלי, תתחילו עם מספר נמוך, אין באמת סיבה להתחיל עם מספר גדול, אבל תקבעו אותו, אל תיתנו לזה להיות הדיפולט. וזהו, כמה מילות סיכום קטנות ואני מבטיח שאני מסיים. אז מתי בעצם להשתמש באינדקסים? יש איזושהי... לפעמים איזושהי מין מוסכמה לא נכונה שכמה שיותר אינדקסים זה יותר טוב. אינדקסים זה לא בחינם, לאינדקסים יש מחיר. אז אינדקסים באמת עושים שאילתות יותר מהירות, אבל הם גם מעיטים אינסרטים ואפדייטים. ואם לא שמים לב, אינדקסים יכולים לצאת משליטה ולקחת המון המון מקום. אני יכול להגיד לכם מהחוויה האישית שלי, שהיו מספר פעמים שאתה מוצא את עצמך עושה פרוויז'ן, לסטורג' נוסף ב-RDS פשוט כי נגמר לך המקום, וב-RDS זה סופר מעצבן כי פשוט נגמר לך IO קרדיט ואתה חייב לעשות provision לסטורג', ויש גם איזושהי הנחה רווחת שאינדקס תמיד זה ה-execution plan הטוב ביותר, זה גם לא נכון, אבל זה נושא להרצאה אחרת לגמרי.
זהו, אז ההמלצה היא שפשוט don't overdo it, תשתמשו באינדקסים איפה שזה נחוץ, וזהו, אני סיימתי. תודה רבה. היה מאוד מעניין. אני יכול להחזיר אתכם? שאלה ב... אפשר שאלה בהקשר להערה האחרונה? אם, okay, אם אני שם שנייה אחת שיקולי מקום בצד, האם יש מבחינת פרפורמנס, האם יש מקרים שבהם הוספת אינדקס לא בהכרח תעזור לי? שוב, אם אני מדבר נטו מבחינת פרפורמנס, שהשאילת תרוץ מהר יותר. תראה, האינדקסים גם מעיתים אינסרטים ואפדייטים, כי כל פעם שאתה מוסיף שורה או מעדכן, אתה צריך גם לעדכן את האינדקס. אז אתה שואל אותי גם אם אני מתעלם ממקום, ואם אני מתעלם גם אם אני מדבר, אם אני מנסה להפתם נטו סלקטים, כן. אוקיי, בעיקרון אינדקסים גדולים גם קצת אוכלים לך יותר זיכרון ממה שאולי אתה צריך. הייתה גם דוגמה בשקופיות עצמם, כשקאונט שווה אפס. אם רוב האינדקס שלך הוא כזה, שאתה מגיע כמעט לטייבל סקרין, אז אין לך שום תועלת באינדקס. זה גם נקודה נכונה, אם כבר החלטת להשתמש באינדקס, אז תוודא שאתה משתמש באינדקס הנכון. כמובן. אם יש לך 1,000 רשומות ו-999 מהן מוחלות בטווח של האינדקס, אין לך טעם באינדקס. נכון. בכללים, יש לך 1,000 רשומות. ומלא שאילתות שכולם צריכים להיות מהירות ואין לו יכולת לתאב את כולם. נכון? בכללי, אגב, אם יש לך 1,000 רשומות, כנראה שעדיף לך לא לעשות אינדקס. כן, 1,000 רשומות אין מה לעשות אינדקס. אני באמת חושב שהטייקאווי, אם אתם צריכים לקחת משהו מההרצאה הזאת, דברים שבאמת לבדוק, זה partial indexes, והש וברין. אלה אינדקסים שאני באופן אישי משתמש בהם הרבה ופתרו לי הרבה בעיות. הפרשל אינדקסס זה דבר שצריך לעשות בו שימוש בכל הזדמנות אפשרית, לפי דעתי. קול, תודה רבה, היה מאוד מעניין.